מה יותר מהר, מהירות הקול או מהירות האור? אז מהירות האור היא 300 אלף קילומטר בשנייה בקירוב, קצת פחות בעצם. מהירות הקול היא הרבה יותר נמוכה ממהירות האור בעצם. אתן דוגמה להבדלים ביניהם, למשל שאתם רואים פצצות תאורה או פצצות שמתפוצצות, או זיקוקי דינור, יותר דוגמה יותר טובה. אז זיקוקי דינור, שאתם שומעים את הרעש, ורק את האור אתם רואים, ורק אחר כך שומעים את הרעש של הבום. וזה מראה כמה מהירות האור בהשוואה למהירות הקול, שמהירות האור יותר גבוהה, אתם קודם כל רואים את האור, ורק אחרי כמה שניות שומעים את הרעש.